שלום כרמית פדן, שלום כרמית פדן, נציג אותך הדוקטורנטית באוניברסיטה העברית ועמיתת מחקר במכון למחקרי אסטרטגיה. הנושא שלך מנהיגות צבאית בעידן של רשתות חברתיות. ועכשיו אני אקח את השם המכובד הזה ואני אשאל, מה שקרה בפרשת אלאור עזריה זה סוג של כוכב נולד? לא הייתי מתארת את זה באופן הזה. אני כן יכולה להגיד שאם אנחנו ככה בוחנים את הרשתות החברתיות, אז אפשר לומר שבכלל ברשתות חברתיות השיח שמתנהל שם הוא שיח של קצוות. אז אנחנו יכולים לקחת את שני הקצוות האלה ולבדוק מה נמצא על קו הרצף. אז מצד אחד, בתחילת הפרשה, ראינו שעיקר העניין בשיח של הרשת החברתית היה השאלה של הגיבוי. הורים ואזרחים בכלל בשיח הציבורי שאלו את עצמם האם שבנם או ביתם יהיו בסיטואציה דומה, האם הם יזכו לגיבוי מן המערכת הצבאית, כן. וכך גם חיילים. אוקיי? מבחינת המערכת הצבאית התעמדה כאן בכלל שאלה של סמכות. דובר כאן קודם על הגורמים החיצוניים שמתערבים, וזו בדיוק הייתה השאלה. קמים מתחרים למפקד, שבעצם הם גם מתחרים על סמכותו. מי הם המתחרים? הגורמים החיצוניים שנמצאים בשטח, מדובר על המתנחלים, מדובר על גורמי מד"א אפילו שנמצאים, נהגים חופשים שנמצאים ואומרים למפקדים מה צריך לעשות בשטח. זאת אומרת, יש לנו כל מיני גורמים חיצוניים שמתערבים למפקד בשטח ובעצם מערערים על סמכותו. רגע, אבל האם הרשתות החברתיות הם אלה שהפעילו לחץ בהתחלה על הדרג המדיני והדרג הצבאי ועל בית המשפט? כלומר, בסוף המשפט התנהל ברשת? לא הייתי אומרת שהרשת החברתית השפיעה על מערכת המשפט, אבל כן, מה שקורה עם אותם גורמים חיצוניים, הם בעצם גורמים מתחרים למפקד בתיווך המציאות לפקודיו. הווה אומר, תפקיד המפקד באופן עקרוני הוא לתווך את המציאות לפקודיו. הוא מתווך את המציאות בשני טעמים. כלומר, הפעם היה מפקד, זה מה שהוא אמר. כן, אבל הוא מסתכל על הסיטואציה והוא מפיק ממנה משמעות. והוא מפיק ממנה משמעות בשני מישורים, גם במישור הקוגניטיבי וגם במישור הרגשי. כשקמים גורמים חיצוניים והם מתערבים בתוך הסיטואציה הצבאית, החל באותם גורמים מתנחליים שדיברנו עליהם, וראינו אותם היטב בסרט של עמרי יסנהיים, בעובדה, ראינו את אותו אופר אוחנה, את אורי אופר, גורמים כאלה ואחרים, שבעצם מה שהם עושים עוד קודם להתפתחותם של אירועים בשטח, הם קונים לעצמם סמכות בקרב החיילים. כלומר, המסקנה היא לדעת שהנושא שלה, האם יכול להיות שהרשתות בעצם מכתיבות היום ולא המפקדים, אני כבר לא אומר בית המשפט, כי אסור, בית המשפט כמובן הוא בלתי תלוי, והוא לא מושפע, והם לא יודעים מה קורה במרכאות. אבל הרשתות מכתיבות את מהלך האירועים? לא הייתי רוצה לחשוב ככה, זה אפילו מפחיד אותי לחשוב ככה. מפחיד, אני מסכים איתך. מפחיד אותי לחשוב ככה, לפחות ממה שהצטייר מההכרעה ומגזר הדין היום בבית הדין, יצאה קריאה בעצם מבית הדין אל המערכת הצבאית, חבר'ה, תפסו פיקוד בשטח. מה, צהל המפקדים איבדו שליטה לדעתך? הביקורת המשתמעת מתוך גזר הדין הייתה שבעצם הזירה הופקרה, מי שניהל אותה היו כל מיני גורמים אחרים שלא נקבו בשמם שאינם בעצם המפקדים בצהל. הרי אחת הנסיבות היותר מכריעות להקלה בגזר הדין הייתה עובדה שהוא לא קיבל פקודות בשטח. אל אור. ומי צריך היה לתת את הפקידות אם לא המפקדים שלו? זאת אומרת, הבעיה היא לא של הרשתות החברתיות. לא, אבל את לוקחת את אותן דקות קריטיות. אני מדבר בכלל על התנהלות של הצבא. זה כנראה החולה שאיפה שיש חלל, המים המפולשים נכנסים. אם יש חלל ואין מפקדים בשטח, נכנסים לבוא. השאלה היא מה? היום אפשר להגיד, אוקיי, בצבא אין פייסבוק, אין רשתות, אין כלום? לא, אי אפשר להגיד. בעבר באמת, הפריזמה היחידה שצהל התייחס אל הרשתות החברתיות הייתה דרך הפריזמה הביטחונית. זאת אומרת, הרשתות החברתיות הומסגו ומוסגרו בתור איזשהו איום על המערכת הצבאית. כיום צהל הבין שהוא לא יכול להתעלם מקיומה. אבל הבעיה... הוא יודע להתמודד עם זה? הוא יודע להתמודד, הוא מבצע איזושהי הסדרה של התחומים הללו, כמו גם להגיד למפקדים, גם בקבוצות הוואטסאפ, לאיזה קבוצות הם כן יכולים להשתתף ובאיזה לא. אבל מה שחשוב להבין כאן, והוא גשור גם לדיון שלכם פה, גם בשאלת החנינה וגם אפילו בשאלת השם או לא השם, כפי שהוזכר כאן, זה להבין מתוך איזה מסגרת פעל אזור אלאור עזריה כפי שהוא פעל. זאת אומרת, כשאני מדברת על זה שתיווך המציאות השתבש, זאת אומרת שהמציאות שאלאור ראה בזירה היא אחרת ממה שאנחנו רואים פה. היום באולפן הולכים רחוק מדי פה. מדובר באיש בעל רקע של כך,
משהו כמו כהנה, האיש הזה. הרשתות לא מכתיבות, אבל הן הופכות להיות פקטור. זאת אומרת, הן נכנסות כנקודת מבט חדשה לכל סיטואציה, למשל לכיתה. כל סיטואציה שפעם הייתה אינטימית, מפקד מול פקותיו, מורה מול תלמידה, נכון, וכן הלאה, פתאום נהייתה נקודת מבט חדשה שנקראת הרשת ההורים. והיום, והמורה הוא כבר לא סמכות, והיום, אז עובד את הצבא. חלק, אתה לא תמנע את הרשתות החברתיות, יפה. אין לנו דרך, ברור. אבל יש לנו, אנחנו צריכים ללמד, או חלק מתהליך הכשרה של מפקד, של הורה, של מורה, זה לדעת להתמודד עם נקודת המבט הזאת, כי היא תהיה קיימת. אבל אתה מסכים איתי שהוא צריך להיות נוכח בשטח כדי להפעיל את זה? רגע, אני רוצה להתחבר לדברים ששימון אומר שם. בעצם, אם אני מדברת שוב, אני חוזרת חזרה לסיפור של תיווך המציאות, כי הוא משמעותי לענייננו. אם אני מדברת... תגידי לי בעברית יותר פשוטה, תיווך המציאות, תסבירי לי במשפט. זאת אומרת, כשמפקדים פועלים בשטח, כן. לפני יציאה גם כן לפעילות מבצעית, או כל פעילות לחימה כלשהי, כן. הם עושים מה שנקרא הערכת מצב. הערכת מצב היא אחת ההתחלות של בעצם להעניק פרשנות למציאות שאותה הלוחמים עתידים לפגוש. אוקיי. מעבר להערכת המצב הזאת, יש גם תמונות מצב שמתלוות לאופן שבו הסיטואציה מתפתחת בשטח. המפקד פועל תדיר, ותמונות המצב האלה משתנות תדיר. העניין הוא מה קורה כשה... הפקודים שלו, בוא נגיד, הפקודים שלו מתחרים, או בוא נגיד, יש גורמים חיצוניים שמתחרים על אותה הערכת המצב, על אותה תיווך, ומה שאני אומר, תיווך מציאות. שזה אותם אנשים בשטח? עכשיו, מבחינה משפטית, מערכת המשפט לא יכולה להכיל את זה. היא אומרת, הוא אשם, הוא ירה במחבל מנוטרל, משמע אשם, אבל המערכת החברתית כן צריכה לקחת בחשבון את הדברים האלה, כן צריכה לקחת בחשבון... באיזה מסגרת, איזה מציאות, אותו חייל, חייל כזה או אחר, זה לא משנה, פעל, וכן להבין את הגורמים, להבנת המציאות, כי צריך לזכור שטרור היחידים הפלסטינים, גם יש לו תנועה דרך הרשתות, ואני ממש מפחד שזה אני ממש פוחד מזה. אבל אני רוצה להגיד רק שהתיאור של דוב היה תיאור שאפשר, אני מכיר, אני קצת, יצא לי לשבת גם עם לאור עזריה וגם עם משפחתו, וכאן... אני מכיר תיאורים קצת אחרים, אני מצטער לומר, ולצייר אותו, ברור לי שיש פלח שרואה בו מדי. את הדמון הגדול, איש כהנה, שהוא הגיע לחברון בכלל, לא בשליחות, אנחנו לא שלחנו אותו לשם, ברור, הוא בא כן. והתחפש לחייל כדי להרוג ערבים, זה לא הסיפור, כמו שגם הצד השני שמי. שעשה אותו גיבור ישראל, לא הסיפור, נכון. ואני רוצה וכאן... לקוות לא שאלה זה ואלה זה. עכשיו ישתקו קצת, ויתנו למשפחה התשושה הזאת מנוחה. אסור לשתות. רגע נגמר כבר, נגמר ההליך. אסור לשתות.